בוקר טוב לכל הציבור הקדוש. איזו זכות להתחיל זמן אלול בהר המוריה. שמחה גדולה. סליחות ולעלות. סליחות ולעלות, יפה. אז אנחנו זוכים לפתוח את הזמן הזה ביום ההילולה של מרן הרב. הרב אברהם יצחק כהן קוק זכר צדיק וקדוש לברכה, זכותו תגן עלינו. אז חשבתי, אנחנו אמנם התחלנו ללמוד ספר ראשית חוכמה, שבאלול, זמן טוב, לעסוק באורות התשובה. אז ביחד אנחנו קצת ככה... מי שיעזין לשיעור שאמרתי פה בבוקר, אז נראה איך דווקא התשובה היא עוזרת לנו לנצח פה את הוואק. בטוח, זאת השם. אז טוב, בפתיחה לאורות התשובה כותב הרב כך, בעזרת השם יתברך, זה כמה אני נלחם, מלחמה פנימית, ורוח חזקה דוחפת אותי לדבר על דבר התשובה. וכל רעיונותיי, רק בה הם מרוכזים. פלא עצום. הרב קוק, צדיק גמור. טוב, מן הסתם, כל אחד יש לו מה לתקן. אבל מה הוא עוסק בתשובה כל כך הרבה? מה שמעסיק אותו זה התשובה. כל רעיונותיי רק בה הם מרוכזים. פלא עצום. התשובה היא תופסת את החלק היותר גדול בתורה ובחיים. עליה בנויות כל התקוות האישיות והציבוריות. היא מצוות השם שהיא מצד אחד קלה שבקלות, שרערור תשובה הוא כבר תשובה. ומצד אחר, הרי היא קשה שבקשות, שלא יצא עדיין אל הפועל במילואה בעולם ובחיים. אז באמת כל משפט פה יקר מאוד, וצריך להעמיק בו. התשובה היא תופסת את החלק היותר גדול בתורה ובחיים. זאת אומרת, לכאורה, למה? אם אדם טעה, תקן. זה משהו הוא נראה מאוד צדדי. העסק של האדם הוא בא לכתחילה. מה אני צריך לעשות? לא מה אני צריך לתקן. כאילו, התשובה לכאורה היא כאילו כל הזמן לתקן את העבר, כאילו להתבחבש בעבר כביכול. מה, זה עיקר החיים. עיקר החיים זה כל, כן, מה שהיה היה, העיקר להתחיל מההתחלה. ועם הפנים קדימה. והרב פה פתאום נותן מבט אחר על המהות של התשובה, ואומר, שאם חשבנו שהתשובה זה איזשהו תיקון, זה על איזה משהו מסוים ששכחנו לברך, אמרנו, היי, סליחה, עכשיו אני מבקש סליחה ששכחתי לברך, השם, סליחה, כל האוכל בלי ברכה, כאילו גוזל, מבקש סליחה, זהו, עכשיו אני מברך, סתגל איזה כוונה. ובזה נסתיימה התשובה, וכיוצא בזה. אז אומר הרב, לא, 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 זה בכלל, לא, זה לא תשובה, זה ודאי תשובה. אבל זה התשובה במהותה הרחב, כמו שהרב יעמיק לנו פה בספר, היא מושג הרבה הרבה יותר עמוק, הרבה יותר רחב, שהוא, כמו שאומר כאן, החלק היותר גדול בתורה ובחיים. עליה בנויות כל התקוות האישיות והציבוריות. כלומר, פתאום זה בכלל לא עבר, זה עתיד. זה תקווה. כן? התשובה היא אמנם באה כתיקון על העבר, אבל בעצם היא בדיוק הפוך מלהתפלש בחטא, מה שנקרא. אם יש אדם שלא עושה תשובה, אם אין תשובה, אז אין סיכוי לאף אחד. בדיוק. זה התקווה היחידה של אדם עושה תשובה. בדיוק. כאילו, החטא הוא כל כך כואב, הוא כל כך מפיל, שלולי התשובה, אז כמו שאתה אומר, לא היה לנו תקווה. עכשיו על, גם כן אומר, הפרטיות, האישיות והציבוריות. עכשיו כציבור, אתה תקח דוגמה, גירוש גוש קטיף. זה הרי, כן, ברגע שעם ישראל יבין את החרפה שבדבר, את ה... אתה מרגיש שאין לך זכות קיום בכלל. כשאדם
מרגיש את, את מהות החטא, את גודל החטא, שהוא קצת משיג את, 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 את מרירות החטא, נקרא לזה, את, אז, אז אתה אומר, למה אני חיים? כאילו, אני, אין לי, אני טוב מותי מחיי, אני מתבייש, כמו איך שאנחנו אומרים בתפילה, התפילה הזאת שמוספים בדרך כלל בסוף יום כיפור, בסוף התפילה, עפר אני בחיי, קו החום מיתתי, כן? הרי אני לפני כניחים ממלא בושה וכלימה, שלום עניכם. אז אתה אומר, אם אין תשובה, אני באמת לא רוצה לחיות. ולכן, אומר הרב, התשובה עליה בנויות כל התקוות האישיות והצביריות. עכשיו היא פלא גדול, מצד אחד מצווה קלה שבקלות, באמת, חז"ל אומרים, עכשיו צריך להבין, זה תוקף הלכתי. חז"ל אומרים, אדם רשע גמור, מקדש אישה, הרי את מקדשתי, הדעת שאני צדיק גמור, מקודשת לכל פנים מספק. שמא ערער תשובה בדעתו, אם ערער תשובה בוודאי מקודשת. אבל תחשבו, איזה תוקף הלכתי יש לדבר הזה. אדם אומר, אני מקדש לך על מה שאני צדיק גמור, על פניו, הוא רשע גמור, הוא רוצה לומר, את לא מקודשת. לא, רוצה לומר, אני צדיק, אני שם בתשובה. ודאי, מן הסתם. בטח, כל יהודי. נכון, אם זה אומר, מה שאני צדיק גמור. אומר, כלומר, אני מרגיש רחוק, אבל אם השם מקבל אותי, אז גם אני רוצה לקדש אותך. כן? זה בעצם מה ש... אנחנו אומרים כלפי קדוש ברוך הוא. אנחנו... אנחנו נשואים לך, אנחנו מראים תשובה ואנחנו מתחתנים איתך, כן? יש חזקה כזאת? כן, פה, חז"ל אומרים עוד פעם, שם ערער תשובה בדעתו, אתה חושש לזה. לא יודע אם זה חזקה, אבל חוששים לזה כל פעם. תמיד חכם בוודאי, כן, כן. שוב דאורייתא, לדון לכף זכות את מי שהוא לא רשע, כן? אבל פה החידוש אפילו רשע. אתה חושב שמעורר תשובה בדעתו. אז זה באמת, אנחנו מבין, מה זה תוקף של תשובה? אנחנו יום כיפור, אלו עכשיו, הצדיקים שמשקיעים לפנות בוקר, ותשובה וסליחה ומחילה ו-13 מידות, ושופרות, וחודש שלם, ואז עשרת עם התשובה, ויום כיפור, כולה השם, תשלח לנו. אתה יודע, מה תשלח לנו? אתה לא יודע שבירור תשובה אתה כבר צדיק גמור. זה פלא עצום. אז מצד אחד, מצווה קלה שבקלות, או מצד אחר, היא קשה שבקשות. למה היא קשה שבקשות? כי מה זה תשובה בעצם? תשובה זה להשיב את הכל למקומו. זה לא כמו הנצרות, נגיד. מה אתה מתכוון? שזה רק... הנצרות תשובה רק, וידוי וגם עולים וגם מראים. בדיוק, יפה. כלומר... כן, כלומר באמת, יש שתי פנים לתשובה. יש תשובה מצד הרצון. ברגע שאדם רוצה להיות אצל השם יתברך באמת, זהו, אצלו יתברך. אבל יש לתקן את כל מה שצריך לתקן. וזה קשה שבקשות. כלומר, הערעור תשובה הוא מתקן את עצמות מהות קרבת השם. כשאדם הוא רשע חס ושלום, אז הוא נזוף מן השמיים. אדם ערער תשובה, הוא כבר... כבר אצל השם יתברך, אהוב. איך זה הולך באופן מעשי? איך פתאום אדם יכול, זה שהוא מראה בתשובה, פתאום הכל חוזר, איך זה מתבטא? לא, אז לכן אני אומר, באמת יש פה, לכן זה גם קלה שבקלות וגם קשה שבקשות, כי מצד עצם הרצוי, להיות רצוי אצל הקדוש ברוך הוא, בירור תשובה אדם כבר רצוי. אדם, הקדוש ברוך הוא, אני רוצה אותך, אני מצטער על כל מה שתהיתי, אז זהו, אתה כבר... אצל השם יתברך. אבל עדיין יש צורך לתקן את כל מה שהתקלקל, וערעור תשובה, הוא עדיין לא מתקן את הכל. הוא כבר מדביק אותך בהשם, אבל כמו אדם, אולי אפשר קצת לדמות, אדם, לא יודע, הזיק לשכן. אז קודם כל עכשיו יש כסר, וזה מכה סליחה, מצטער, הייתי, אבל עכשיו... טוב, מה הזקתי? צריך לשלם, צריך לתקן, צריך לבנות מחדש, צריך להזמין טכנאי, כן? צריך... זה כבר מחילה וכפרה, כלומר, צריך לתקן ממש את כל מה שאני צריך לתקן. אז בעצם התשובה
היא התשובה היותר פנימית, זה בעצם להשיב את הכל, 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 הקדוש ברוך הוא, שלא יהיה שום הסתר בעולם, שהכל יאיר, הכל יהיה במקומו, הכל יהיה מלא אור ושמחה ותשובה וקדושה ושלום. ובעצם כל התנועה של העולם היא תנועה של תשובה. כי בעצם, כן, זה המושג שאין צדיק בארץ שנעשה טוב ולא יהיה חטא, כי בעצם העולם הוא בעצמו כביכול חטא, נכון? הרי הקדוש ברוך הוא אומר, אין לנו עכשיו ראש חודש, הביאו עליי כפרה על שמייסתי את הירח, את הלבנה, נכון? כלומר, העולם בעצמו כביכול הוא מציאות של חטא, מציאות של, כמו שדוד המלך אומר, הן בעוון חמת נעימי, כן? כלומר, אדם נולד כבר למציאות שהוא... נכון, נכון. השם עוד לא לחטוא, לכן לכן, כשמבינים את זה, מבינים שבעצם המהות והתכלית של העולם זאת התשובה. לא להיות צדיק גמור. אדם צריך להשתדל להיות צדיק גמור. אבל אדם על כורחו נולד בתוך החטא, בתוך מציאות של חיסרון, בתוך מציאות של העלם של הקדוש ברוך הוא, וכל העבודה שלנו בעולם הזה זה בעצם להאיר את אור השכינה בעולם, ובעצם זה לשוב בתשובה, כן? תשוב ה', אומר הזוהר הקדוש, להשיב את ה', יש י' כ' ו', וכדי שהשם יהיה שלם, י' כ' ו' ה', שאנחנו צריכים שיהיה השם שלם. אז אומר הרב ככה, הנני מוצא את עצמי, נוטה לחשוב ולדבר תמיד רק על אודותה. הרבה כתוב בתורה, בנביאים, ובדברי חכמים על אודותה. ולדורנו עדיין הדברים סתומים וצריכים ברור. כלומר, שימו לב, הרי בעצם, אנחנו פה עוסקים, אנחנו במקדש. הרי המקדש, מה עבודת המקדש? לא יודעת, זה עבודת התשובה. כן? זה, מי בא למקדש? מי שצריך לעשות תשובה. חטאת, אשם, שלמים וכולי, אז יש לנו גם קורבן תודה, אבל... כשהגמרא אומרת, אוקיי, רגליך מבית רעייך וחטאת ואשם, ולבוא כמה שיותר, כן, שלמים. נכון, אבל למעשה בעצם מרכז המקדש, או כמו יום כיפור, שזה הלב של הלב, זה התשובה, התשובה. כלומר, בעצם כל היהדות, כל עבודת השם שלנו, הפרטית והכללית, כמו שאומר הרב, היא סובבת סביב התשובה. שבעצם זה כל התשוקה שלנו כל הזמן, לשוב אל הבורא יתברך שמו. ברוך אדוני מציון, שכן ירושלים, הללויה.